אני אתחיל בלהגיד תודה לכם, בעלי הדירות. דבר ראשון, אנחנו שמחים בשבילכם שהגענו לרגע הזה, שאנחנו מפילים את הבניינים, אבל קודם כל, והכי חשוב, מתחילים לבנות לכם את הבית החדש. אני רוצה לברך שותף החדש שלנו, קבוצת פרופדו, שמצטרפת לעוז נדל"ן. אנחנו מברכים אתכם בפרויקט הראשון שאנחנו עושים ביחד. ובשעה טובה, ואני בטוח שנבנה לכם דירות ובתים מעולים ואיכותיים. יש לנו צוות ביצוע מדהים, ומקווים להיות פה בהרמת כוסית לקבלת הדירה בקרוב. 2, 1